15 באוגוסט. סוף סוף יש כאן גדר שאומרת סכנה בנייה. טוב, מאמצע יולי לא הייתי בארץ, לא בדקתי יום יום, אבל בערך חודש לקח להם. העיקר הצדיקים הגדולים נתנו, אולי הם עוקבים אחרי ערוץ היוטיוב שלי והם גילו את הפשלה שלהם, מי יודע. סכנה כאן בונים, בטוח המון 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 זמן. שמו כאן, מאוד שכאן אין בעיה לגשת כי כאן לא בונים במקום הזה. הנה כביש 7212, עשו גם פה גדר אני רואה, מזל טוב, נזכרתם, עשיתם גדר. למה הם שמו גדר סביב השלט שלהם? גבעת נשר, בני 6 בבוקר. סגרו גם את השלט שלהם. גם כאן בונים. טוב. צחיקים כאלה. העיקר שהם... זה... גם פה בונים, גם פה יש סכנה לגבי השלט הזה. מפחדים שהוא ייפול, שהוא כבר נפל פעם אחת. אולי. אבל אולי הוא ייפול לפה, כמו שהוא נפל בפעם הקודמת. אז הם לא עשו את זה מספיק טוב. טוב.